מערת המכפלה השוכנת בעיר חברון, היא מקום קבורתם של האבות והאימהות שלנו. המערה נחשבת לאתר קדוש עבור העם היהודי, כמו הכותל, קבר יוסף וקבר רחל. במקום מתקיימים שיעורי תורה, תפילות וההתכנסויות. המערה מהווה מוקד עלייה לרגל מכל רחבי הארץ והעולם, במות החול, בשבתות ומועדים. רבים אוהבים להגיע למערה להתפלל, להתבודד ולהתחבר לרוחניות אשר נמצאת שם בכל פינה, ולהיקשר לבות. לכל ליל נוסעתי אז חברון, כי רוח אחרת הייתה עמו. חברון שלי, חברון של עם יהודי, חברון עיר הקודש, ניתנה לים קדוש. אז שלום. שלום לך, כן. מאיפה באת אלינו המערה? אני גר פה בקריית ארבע. יפה, וכמה פעמים בשבוע יוצא לך לפה? תלוי לפי האירועים, ככה, פעם בשבוע, פעמיים בחודש, 3 פעם בחודש, תלוי לפי הזמנים, אז זה מסתדר לי. כן, יפה. ויש מקום מיוחד במערה שאתה אוהב להתפלל בו? כן, בעולם הגדול, איפה יעקב אבינו, באופן כללי, שם האבות הקדושים, האמהות הקדושות, שם משרות, אני הרגשתי הרבה תפילות שהתפללתי ממש באותו יום, אפילו התגשמו לי. יפה ממש, צריך לשמוע. כן, זה ממש מקום עם שכינה גבוהה מאוד, התפילות מתקבלות ברצון. נכון. רואים את זה תפסיק.